לשמור על גופי, כתבה ריקי זקן. הראש שלי אוהב לדמיין, שם אני יכול להיות כל מה שרק ארצה. גיבור על, טייס חלל, נהג מרוצים, או אפילו כנר בקונצרטים. המצח שלי מראה מתי אני חושב. ככה מן הסתם, לעתים הוא מתכמת. בעיניי אני מביט בים. באוזניי מקשיב לגלים. האף שלי מריח ריח של מלח ודגים. השיניים שלי אוהבות לנגוס בפרי עסיסים או בגזר כתום. עליי לשמור על גופי כדי להיות בריא. עליי לשמור על המילים הבוקעות מתוך פי. אני לוחם אמיתי, אני שולט בעצמי.